איפה? להצטלם, לא, אין מראה אותנו. רגע, בוא נראה. הלכנו? יאללה, בוא נתחיל לסבור. לא, בשלוש, לא? כן. 3, בוא אנחנו בוא לשתיים. בוא. אבל לא מספיק. זהו, הגיע הזמן ללכת, סבלנו מספיק, אה? אני אומר, אני מראה את השעון, סבלנו מספיק. רגע, תגידו שלום, להתראות. תגידו שלום ולהתראות עוד הפעם. You're cruel, you know that? He did it, I didn't. חבל My שיגענו. own fan. I believe it. מירי, Would you like to borrow it? Would you like to borrow my fan? לא שווה לבוא לפה. טוב שישנתם בבית. טוב שישבתם בבית. I don't know. פעם הבאה. It's worse in the summer, I guess. 100 שנה. They couldn't do everything. We asked him if he wanted a raise. He said yes, and they took the air. Just like never would have thought about it again the rest of my life, except that Couldn't give him bucks. There you go. You can look over here. Oh, to the right. To the right. Have a good day. Thank you. You too, thank you. To the right. רגע, יגאל, הלכנו? קרטו. אז כן. כל מיני... כל זה דברים שאפשר לעשות בזה, קח אחד, וקח אחד. מה זה? לא. כן, זה כאילו, לא, זה לא. תראה את השעונים פה. ציינתי את זה פעם שעבר, פה. איפה שעונים? כל השעונים פה, על הקיר. בוא סרט. יאללה, בוא נתחיל לנהוג. יאללה. בוא נחזיק מעמד. כל היום. כן, תעשה ככה. הלאה למעלה. איפה היא? הנה, היא יורדת. הנה בחג'וק הזה היינו. Yep. לא. מה זה, סרג'ו? מה? זה קולנוע 360 מעלות, אתה יודע. כאילו אתה יושב בפנים ואתה טס ואתה נופל לתוך המים והמייטים. כן. נכון. סרג'ו, סכם את הטיול. חרא של טיול. חרא? סבל נוראי. טוב שלא
טוב שיהודית לא באה, טוב מאוד שלא בא. הצלנו אותה. יש לי אותו, יש לי אותו. יש לי אותו כמו גדול, יש לי אותו. סרג'ו, תראה לו מי אתה, תראה לו. הוא ניתן לי, הוא רק ילחץ טיפה, תנסה לתפוס את הסמל. בן זונה יא מניאק, שחק אותה, איפה הבלונדה? מזדיין. יא מניאק, תסתכל לו. איזה אוטו. הנה השגנו אותך יא מניאק. תהיה. לא חזר. לא. עוד אחד אחרון, אני אעשה וזה. אבל זה אני כבר לא אפתח במאיירס. עזרנות. רוצים לגנוב לי את התמונות. כנראה היו תמונות שוות. כנראה היו תמונות שוות, רוצים לגנוב לי אותן. איפה? במאיירס. איך דבר כזה יכול לקרות? לא, צריך להוציא להם את התחת. ג'וקי, מה אתה אומר? קשה. מה זה קשה? איזה... סלח, איזה קשה. קשה לנהוג על הטייס האוטומטי. צילמת אותי נוהב, יא מניאק. נו מה? אנחנו רעבים. קונים לארוחת ערב. לא להסתכל על הלכלוך. לא, אני אומר, הנה רגל ימין של חנן, לא על הגז. אני בטייס האוטומטי. 70 מייל דוך. נוסעים 100 מייל על 70 מייל לשעה. מאיירס בני זונות. ואני מאמין, בסוף ימצאו את זה. איפה זה? הבעיה שהכל אוטומטית שם, אתה מבין? אין לי מי לדבר. לא, היא אומרת שדיברו איתה. לא יודע מי דיבר איתה, אבל היא אומרת שדיברו. הם אמרו שישלחו את זה גם לחול על חשבוני, על חשבונם. אתה מהארץ? בסדר? כי היא אמרה להם שאנחנו עושים ביום. בסדר? אז הם אמרו, א', לא תשלמו על זה, ב', אנחנו נשלח את זה לחול על חשבוננו. ספיישל דליברי. ספיישל אובי. לא, זה גם... מה עם פיצוי? גם פיצוי יהיה לך. פיצוי יהודית תיקח. את הקפה כבר יהודית לקחה. איזה קפה. הוא נתן להם עם סמיילי כאלה לקפה. אתם תלכו לחגוג על חשבוני. כן, כן. מה זה? מה, זה לפי בקשת הקהל, מה? מה? זה לפי בקשת הקהל, לא? כן. נו. לפי בקשת הנהג. נהג, קהל. צלם את הנהג, מה אתה לא, אני אצלם את הנהג גם, מה אתה דואג? חולרה, צלם לי את הדרך. חולה מישיגן. שרק יהיה מה שהיה לעינה בין הזמנים המשלים שהגבר לחושות את החושב בדברים המובנים מעליהם שרק יהיה מה שהיה
המחר ולא אל האתמול, שרק יהיה מה שהיה עד הנה. שרק יהיה מה שהיה עד הנה, שישאר מבטח לבוא, כשהאהבה חמה כילד קט שאינה התום. עמוק עמוק אני עוד מבקש סוכת שלום לצידה, אך מאמין שהמעט שיש לי גם הוא הרבה יותר מכל תפילה. שרק יהיה מה שהיה הנה, זה לא הרבה, זה כמעט הכל, רק שאוכל עוד להתגעגע אל המחר ולא אל האתמול. שרק יהיה מה שהיה הנה, זה לא הרבה, זה כמעט הכל, רק שאוכל עוד להתגעגע אל המחר ולא אל האתמול. שרק יהיה מה שהיה הנה, זה לא הרבה, זה כמעט הכל, רק שאוכל עוד להתגעגע אל המחר ולא אל האתמול. שרק יהיה מה שהיה הנה, זה לא הרבה, זה כמעט הכל, רק שאוכל עוד להתגעגע אל המחר ולא אל האתמול. שרק יהיה מה שהיה עד הנה. יאסו קלינגר, יאסו. בראבו. שחק אותה. זהו. תתחיל לראות לעייף, עוד מה אתה יוצא, לא? פה? כן.
הנהג, יא מניאק, אתה מצלם. מי זה נהג? מי זה? כן, מי זה הנהג שרואה שוטר פוחד? מניאק, באתי ללמד אתכם איך לנהוג. הייתם צריכים אותי כדי ללמוד איך לנהוג. איך עכשיו? איך? ימינה, ימינה. ימינה? כן, תעמוד פה. זהו, יש לך ירוק, יא חרא. יש לך מזל של כלב. תתפוס את המסלול המרכזי. תקח שמאלה ותעמוד ימינה התכוונת. ימינה ואת האמצעי ככה. יאללה הביתה. איפה עכשיו? ישר, ברמזור. רגע, זה מאיירס פה, לא איפה הגזונות? זהו, מהר סחור. אחורה מאיירס? כן. לאן הלכנו ברגל עם הילדה? לא מאיירס? זהו, במרוויס. הנה, פה אני אלך עוד מעט. איפה? צילמתי. גם שם. את הבן זונה. רצית אני... ראית? בסדר, אתה רואה אותי יותר טוב. לא חשוב, זה ישר אתה. תתחיל לקחת את הימני. ורדן, איפה נכנסים? לא פה. לא פה, אחרי העץ. העץ? מאחורי העץ. איפה העץ? אחורי העץ. הביתה, הביתה. סטופ עוצרים פה, אה? פה עוצרים פה. פה עוצרים פה. מה זה עוזר לי שעוצרים? סעו, סע, נו. לא רואים כלום. לא צריך לראות, סע. אתה חושב שהם עובדים בחוץ ומוחאים כפיים? בטח. הבאנו שלום עליכם. הבאנו שלום עליכם. זה 209? עוד. לא כאן? כן. אוי, המניה. בן זונה. חרא, עשית את זה, יא זבל. כבד טוב. בצד. בידה? אפשר? איפה אתה? כן. זה היה כל הזמן ככה. כן? יאללה. לזבל.